בוקר טוב רבותיי, כנראה שבת קודש פרשת פיקודי. ואנחנו בעזרת השם נפתח בתחילת הפרשה. אל פיקודי המשכן, משכן העדות, אשר פוקד על פי משה עבודת הלוויים ביד איתמר בן אהרון הכהן. ובצלאל בן אורי בן חור על מטה יהודה עשה את כל הפרשת ציווה אדוני את משה ואיתו אהוליאב, ואז מתחילה פירוט. כל הזהב יעשו למלאכה בכל מלאכת הקודש, ויהי זהב והמנופה 920 כיכר. אז זה התרומה של הזהב. ואז כסף הפיקודים, ואז הנחושת, ואז כל הפירוט הארוך של מה שהתקבל ומה שנעשה. עכשיו, יש בראשונים כבר שאלו כמה וכמה שאלות על הפירוט, כי אנחנו יודעים מה נכנס, אבל האמת היא שלא כתוב כל מה שיצא. למשל, אם תסתכלו בפירוט, אתם לא תמצאו את פירוט הזהב. כתוב שנכנס 29 כיכרות זהב, אבל לא כתוב כמה יצא. כן? אז יש בזה כמה תירוצים. רק אגיד אולי את התירוץ של אבן עזרא. אבן עזרא אומר שהזהב שימש רק בתור ציפוי. הרי הכלים לא היו עשויים מזהב יצוק. ואז ממילא, גם אם תיתן את הפירוט, אף אחד לא יכול לבדוק אותך. אז נגיד פירוט שאי אפשר לבדוק את זה, כלומר, אם זה לא שקוף, אם אין שקיפות, זה לא יעזור לעשות כאילו. אם אתה יכול לתת פירוט אמיתי ומדויק שאפשר לבדוק אותך, תיתן. אתה לא יכול, אל תיתן. על כל פנים, אני רוצה ברשותכם לפתוח בדברי הספורנו. הספורנו פה בעיר הערה שאני חושב מאוד יסודית לחיינו. אומר הספורנו, הוא נמצא בפניכם, העיד על קצבת הזהב והכסף והנחושת שנכנסה במלאכת המשכן, שהיה דבר מועט מאוד. כלומר, אם תסתכל בסופו של דבר כמה ניתן ומה עשו עם זה, אתה תראה שהדבר הזה הוא קטן. לעומת מה? בערך אל העושר שהיה בבית ראשון כמבואר בספר מלכים, ויותר ממנו העושר שהיה בבניין הורדוס. במילים אחרות, אם תסתכל על המשכן כמה השקעה כספית היה שם, קצת. לעומת בית ראשון, בבית ראשון היה בו קצת השקעה כספית לעומת בית שני. ועם כל זה, אומר הספורנו, יותר התמיד מראה כבוד השם במשכן של משה ממה שהתמיד במקדש ראשון, ולא נראה כלל במקדש שני. כלומר המשכן החזיק הרבה יותר זמן מאשר המקדש הראשון, מאשר המקדש השני. ובזה הורה שלא קצבת העושר וגודל הבניין יהיו סיבת להשרות השכינה בישראל, אבל רוצה השם את יראיו ומעשיהם לשכנו בתוכם. אני חושב שהערה מאוד יסודית. בסופו של דבר לא התנאים הכלכליים הם אלה שבאמת קובעים. אני אגיד פה הצעה חשובה למי שזה שייך בשבילו לשמוע את זה, אבל אני באופן כללי ממליץ לזוגות צעירים לחיות בקרוון. הראייה שיש לי, המשכן יחזיק יותר זמן. ולמה זה? למה באמת המשכן יחזיק יותר זמן? יש בארעיות דבר מאוד מבורך. כשאתה חי בתנאים ארעיים, אז על מה אתה מתרכז? על התוכן. לא לחינם, יש יתרונות בישיבות מתחילות, ויש יתרונות בישיבות מבוססות. ברור. מה היתרון בישיבה מתחילה? הכל קטן, הכל ארעי. הקרוון נראה כמו הבית מדרש נראה כמו איזשהו ככה, כן, זה קרב. אבל מה בעצם אתה מחפש שם? אתה מחפש את הנשמה. כשזוג מתחיל את החייו בקרוון, אז דבר אחד בטוח, אין לו מה להשקיע. אין לו מה להשקיע בקירות. אז במה הוא משקיע? בתוכן,
בזוגיות עצמו. ברגע שיש בית, אז מתחילים, טוב, תראה, צריכים לצבוע את הבית, וצריכים לשים מילונות, וצריכים זה, והרבה מאוד שהמצוקה הנפשית היא במה בעצם? בקירות ולא בקשר עצמו. זה בעצם מה שאומר לנו הספורנו. שים לב, המשכן הרע היה רעי. המשכן היה נראה יותר גרוע מאשר קרוון. שמע זהב היה שם. כן, אבל תיקח את היחס בין המשכן למקדש, זה יותר גרוע מהיחס בין קרוון לבין בית. מה שהיה להם אז, זה מה שהיה... מה זאת אומרת? ביחס למה שהם יצאו, כאילו, במדבר. אז היה, תראה, זה היה האוהל הכי יפה של המדבר. כן, אבל הנקודה היא שחשוב פה לשים לב גם. היינו יכולים לחשוב שדבר הרעי זה כאילו, זה, אתה יודע, בינתיים העיקר להעביר את זה. אבל אנחנו רואים שלא, לדברים הרעים דווקא יש הרבה מאוד ערך. כמובן, זה לא שכשבן אדם יש לו אפשרות לקנות בית, תגיד לו, אני בכוונה נשאר בקרוון. אבל צריכים לדעת שיש ערך להרעיות. להרעיות יש ברכה. וצריכים לדעת להעריך את זה. זה, רציתי לפתוח בהערה הזאת, זו הערה, אני חושב שהיא חשובה. עכשיו, בדבר הזה, אנחנו בעזרת השם עכשיו נתעסק בפסוק הראשון. הפסוק הראשון אומר לנו, אלה פקודי המשכן, משכן העדות. אשר פוקד דוד משה ועבודת דוד ותמר בן אהרון הכהן. אז איזה שאלה בולטת פה בפסוק הזה? החינות של המילה משכן. כן, המילה משכן מופיעה פעמיים. לא רק שהיא מופיעה פעמיים, מה יש לנו פה חידוש? איזה חידוש יש פה בפרשיה? משכן העדות. שזה משכן העדות. ואז כמובן מה השאלה? עדות למה? עדות למה? כן? מה זה משכן העדות? מה זה הכינוי החדש הזה שפתאום מופיע לנו בפרשת פקודי אחר שכבר 3 פרשיות, כאילו, כן? 3 פרשיות, אנחנו מדברים על המשכן, פתאום נזכרים להזכיר לך, תשמע, שכחנו להגיד לך, משכן, יש לו שם לוואי, משכן העדות, עדות על מה? מה? כמו ארון העדות, אנחנו יודעים כבר. כמו ארון העדות, בסדר, אבל עד עכשיו המשכן לא כונה בשם. אז האמת היא שהמדרש רבה פה עוסק באריכות בשאלה הזאת. כמובן זה הפסוק הפותח, הוא נותן לנו את ההערה על כל העניין. ואנחנו בעזרת השם נלמד את זה לא כפי סדר המדרש, בסדר קצת שונה, כדי להפנים את הדברים. לקראת סוף פרשת כתוב ונועדתי שם לבני ישראל ונקדש בכבודי. ולכאורה פקודה, והקל פקודה זה המשך. לא הבנתי מה אתה רוצה. לא, זה פשוט סתם הערה. כן. שזה ההתוועדות של, לכן זה נקרא אוהל מים. משכן העדות. תראה, מועד זה פגישה, זה נכון, אבל עדות זה לא התוועדות. אני, כאילו, אתה מבין מה שאני אומר? כן. כן? אוהל מועד זה אוהל הפגישה. מועד זה פגישה. זה המילה מועד. מועדים, זה פגישות. כן? אבל עדות זה מלשון להעיד בפשטות. בסדר? אז עכשיו בואו נראה מה אומר לנו המדרש. נתחיל באות ד'. מהו העדות? אמר רבי שמעון ורבי ישמעאל, עדות היא לכל באי עולם שיש סליחה לישראל. דבר אחר, עדות הוא לכל העולם שנתמנה מפי הקדוש ברוך הוא. טוב, אמר רבי יצחק, משל למה הדבר דומה? למלך שנטל אישה וחיבבה יותר מדי, כעס עליה והניחה. והיו אומרים לה שכנותיה, אינו חוזר אלייך.
עוד. סימנתי לעצמי משהו. לימים שלח לה, ואמר, כבדי את הפלטים, תעשי ספונג'ה. ויציעי את המיטות, תסדרי את הספות. שביום פלוני אבוא אצלך. כיוון שהגיע יום פלוני, בא המלך אצלה, ונתרץ עליו, ונכנס אצלה לפלטין, ואכל ושתה עימה. ולא היו שכנותיה מאמינות. אלא, כיוון שהיו מריחות ריח ושמים, באותה שעה ידעו שנתרצה לה המלך. כך, הקדוש ברוך הוא חיבב את ישראל והביאם לפני הר סיני, נתן להם את התורה, הוא קרא ממלכת כהנים, שנאמר ואתם תהיו ממלכת כהנים בגוי קדוש. אחר 40 יום חטאו, באותה שעה אמרו עובדי כוכבים, אין לו מתרצה להם עוד, שנאמר, אמרו בגויים לא יוסיפו לגור. כיוון שהלך משה לבקש רחמים עליהם, מיד צלח להם הקדוש ברוך הוא, שנאמר ויאמר השם צדקתי כדבריך. אמר משה ריבון העולם, הריני מפויס שמחלת על ישראל, אלא הודיע לעיני כל האומות שאין בלבך עליהם. אמר לו הקדוש ברוך הוא חייך, הריני משחה שכינתי בתוכם, שנאמר ועשו לי מקדש ומכירים שמחלתי להם. לכך נאמר משכן העדות שעדותי לישראל שמחל להם הקדוש ברוך הוא. טוב, אז בואו נתחיל מההתחלה. מה שאלת המדרש? מה זה העדות? עכשיו, אני רוצה שתסבירו לי בפשט. איך המדרש קורא את הפשט? לפני שניכנס למשל, לנמשל והכל. אבל שורה תחתונה, איך המדרש מבין? מה זה המילה משכן העדות? משכן שמעיד על משהו. משכן שמעיד על משהו. יפה. אז מה זה משכן? משכן, אז מה פשט הפסוק? אלה פקודי המשכן. משכן העדות, מה פשט הפסוק? הוכחה של העדות, זה הוכחה. מה המטרה של המשכן? מה פשט הפסוק? השראת השכינה, אני מסכים. שהמשכן הוא עדות. כלומר, הפסוק בא להבהיר מה? את המטרה של המשכן. יפה, כלומר, הפסוק בא לומר, אלה פקודי המשכן, עד כאן דיברנו על המשכן. עכשיו, אני בא להבהיר אותך, הפסוק בא להבהיר אותך, דע לך, המשכן הוא לא משכן סתם, אלא מה הוא? עדות. משכן העדות. יש לו מטרה. כן? כלומר, אני עכשיו, אנחנו מעדכנים את ההגדרה של המקום. כן? זה כמו למשל, יש לך רחוב, ואז פתאום אתה נותן לו שם. השם בא בעצם להגיד, רגע, הרחוב הזה הוא לא כמו שחשבת, אלא יש לו עוד תפקיד, עוד משימה. כן? אז עכשיו, המשכן הוא לא רק משכן, אלא הוא גם משכן העדות. עדות על מה? שנמחל לנו על חטא העגל. איך זה עדות? השם טוב, יפה מאוד. טוב מאוד. עכשיו אני שואל, מה מוסיף המשל? מה העניין של הריח? מה העניין של הריח? מה המשל מוסיף? זה שזה גם לאומות אחרות, כמו אני יודע למשל זה יהיה החברות של אני צריך את ה... יפה. קודם כל, בפשט, בעצם, מה התוספת של המדרש? למה המשכן הוא עדות? כי האמת היא שמבחינתנו, ברגע שהקדוש ברוך הוא אמר סלחתי כדבריך, אז אנחנו יודעים, הקדוש ברוך הוא סלח. אבל מה? זה אנחנו, זה מה שנקרא, זה בינינו. אבל זה לא רואים. המשכן הוא, הנה, זה הראייה, תראו כולכם, תראו עמוד האש על הקורבנות, תראו את כל הניסים שקורים במשכן, ברור שהקדוש ברוך הוא סלח לנו. יפה מאוד. אבל, עד כאן, אני לא צריך את המשל. אני לא צריך את המשל. להשכנתיה. אני לא צריך את המשל. תגיד לי, זה עדות שהקדוש ברוך הוא אמר סלחתי כדבריך, ועכשיו יש משכן, כולנו יודעים. מה המשל מוסיף? מה המשל מוסיף? את היחס, מה זה הפסמים האלה, הללו? קטורת. איזה קטורת? שאלה, אתה רואה שבנמשל דווקא לא מזכירים את הפסמים. כן. זאת אומרת היחס, כאילו, בין השם לישראל, כאילו, ושאר האומות. כאילו, ישראל והשם זה כאילו בעל ואישה, והאומות זה שפחות כאלה, שכנות. זה השכנות, זה לא שפחות. זה השכנות, והשכנות אומרות לא מאמינות. עכשיו, אני רק רוצה גם תשימו לב לעוד ביטוי. מה פירוש הביטוי
משל למה הדבר דומה? למלך שנתן אישה וחיבבה יותר מדי. מה זה יותר מדי הזה? מה הפירוש יותר מדי? כן, אבל מה הפירוש, למה זה יותר מדי? זה מה שמגיע לא, שהוא שאל נעשה ונשמע, לא? זה מה שמגיע לה. אבל מה זה יותר, זה הוא חיבב יותר מדי, מה זה קשור? כן. אני חושב שכביכול, אפשר להגיד שבהתחלה, זמן הוא עשה איזושהי טעות, שכאילו היה רק עם ישראל, נתן תורה וזה, כל שאר האומות לא אכפת לו מהם. אבל באמת המטרה של היהדות, המטרה של עם ישראל, זה להיות אור לגויים, זה להיות גם להשפיע על השאר. ואז כשהיה רק מתן תורה וזה היה על הכל לישראל, אז כביכול זה היה רק לזה. אחר כך עשו עגל הזהב, אז הקדוש ברוך הוא הבין שבאמת זה לא שווה שהוא יחזור, זה לא שווה שהוא יסלח להם, אם זה לא משפיע, אם אין ריח, כאילו, ריח אני חושב שזה השפעה. כשיש את המשכן וכשיש את זה השפעה לאומות. יפה, אתה אומר הריח זה השפעה. אני, אתה יודע אבל התורה לא יהיה השפעה. דיברנו על זה כשדיברנו על הפרסמות, דיברנו הרבה פעמים, נכון, במושג הזה שריח היא השפעה. שנייה, אני שומע, אבל עם כל זאת פה אני שואל, לכאורה הריח פה זה לא השפעה על השכנות, אלא זה עדות לשכנות. בדיוק, זה עדות לשכנות. כלומר, השכנות אמרות, אם יש ריח... זה מה שהם שלים. לא, אבל זה גם משמח אותם. למה הריח הוא סימן שיש לימו? בוא תגידו לי בפשט. מה הכוונה? פשט המדרש. מה הכוונה שם? ריח מתפזר. זה לא... הפשט הוא פשוט, הכלה מתפסמת, זה הכוונה. ריח זה סימן בעצם שהם עכשיו, זה הרגל דבר. כלומר, לפני החיבור, אז האישה מתקשטת, כן? בריח. אז כשהשכנות מריחות הריח, הן מבינות שלא רק שהם אוכלים ביחד, אלא יותר מזה. זה הכוונה בפשט. זה הכוונה בפשט, כן? עכשיו, אבל למה הנמשל הזה? זה מה שאני שואל עכשיו. כן. דבר ראשון, נראה לי שחיבבו יותר מדי, הכוונה היא שהוא השרה את הנבואה יותר מדי מהר. 50 יום ולא הספיקו עדיין להכין את זה, ואז בעצם, אחרי זה נעשה תיקון בדבר הזה. והקשר למשל, זה שהוא מסביר למה כתוב אלה פיקודי המשכן. אלה הפיקודים במשכן, הדברים תכף יצטרכו במשכן. אז למה זה משל, כמו המלכה שאומר לה תסדרי את הבית לפני ותעשי את כל הדברים לפני שאני מגיע. אז זה מה שהמשל מוסיף לנו פה על הפירוש של הפסוק. אתה אומר שהמשל בא להגיד לנו שהמשכן זה כאילו הבית. יפה, יפה. יש פורמו כזה בכיוון הזה, אני זוכר טוב, שמסביר שכל המשכן יש לך שולחן ומנורה, זה כמו בית, שממש מסדרים, כמו שכתוב אלישע, כן? שעשה לו על יד גג עם שולחן וכן, אז זה הכוונה, כן, יפה. אני רוצה להציע בפניכם אולי איזושהי הבנה אחרת בדבר הזה. זה הבנה שאני קראתי לפני כמה שנים באיזה מאמר של הרב שבתאי רפפורט, על איזה מדרש בשיר השירים, אני לא זוכר באיזה הקשר הוא דיבר, אבל אני זוכר שהוא דיבר על הנושא של הבשמים. ואני חושב שהדברים שלו שייכים פה גם כן, אני לא חושב שהוא הסביר את המדרש הזה, לא זכור לי. אני אומר לכם, בכל אופן שהרעיון, ההסבר על הבשמים הוא בא ממנו. מה זה בושם? למה האישה מתבשמת? שהילד יימשך עליה. שהבעל יימשך עליה. עכשיו מה, הבעל טיפש? זה לא הריח שלה. זה לא הריח שלה. זה משהו במוח. זה יחסוך אותו, ואז לאט. זה משהו מדעי, כאילו, זה משפיע על ה... אני לא חולק על העניין, אבל זה לא... כתוב בברכות שהנשמה נהנית אלא מהריח. אלא נהנית אלא מהריח, זה הנשמה. לא, זאת אומרת, זה משהו רוחני, זה לא... מה המשמעות? כן, מה המשמעות של הדבר? אני חושב... זה, היא מתבשמת אחרי שכבר, שהקדוש ברוך הוא, שהמלך כבר אמר לה לסדר ושאמר לה שמסלח לה. והיא הבינה כבר אני חושב שזה יותר, עכשיו שהיית כאילו נעים ונאה איתי וכאילו סלחת לי, אני גם עושה משהו נעים. אתה אומר כאילו זה מצד זה יותר כדי שכאילו להחזיר לך את ה...
להראות מאמץ מצידה. בדיוק. להראות מאמץ בדיוק מצידה. המשכן עם ישראל זה, תודה רבה הקדוש ברוך הוא ששלחת לנו, אנחנו עושים מאמצים, ראו שהם הביאו ביקל, הם הביאו הרבה יותר למה שצריך, צריך לעצור, הם מאוד זריזים, בגלל שהם היו כל כך שמחים שהוא סלח להם, אז הם רצו להודות, זה הודעה. אבל אני שומע, אני רק רוצה, כמובן דברים נכונים, אני רק רוצה להוסיף, שימו לב, יש לנו משל ונמשל. המשל, כלל גדול. אם המדרש מביא משל, הוא רוצה להוסיף איזשהו רעיון יסודי. כן? אז אני ברשותכם נגיד את הדבר הבא. הבושם, אישה שמה בושם מסיבה אחת. האמת היא שבעלה יודע שהריח הטבעי שלה זה לא זה. אבל מה זה בעצם הבושם? הבושם זה אומר שהבעל מקבל דבר אחד. הוא מקבל, ודאי הוא מקבל יחס, אבל הוא מקבל שאשתו לא מושלמת. זאת אומרת, לקבל אישה עם בושם זה להגיד נכון, אני יודע או איש עם בושם, זה לא משנה מבחינה זאת, כן? אז הכוונה היא, אני יודע שאתה לא מושלם, אני מקבל אותך עם חוסר השלמות שלך, ועם הדברים שאתה מוסיף כדי לטפל בחוסר השלמות שלך. זה בושם. אז איך אתה מסביר את הכתובת? עכשיו, רגע, זה, קודם כל, הקטורת, דרך אגב, זה מסתדר מצוין מהפירוש של הרמב"ם לקטורת. הרמב"ם הסביר שהקטורת זה כדי לבטל את ריח הקורבנות. וריח הקורבנות היה רע, כי זה בית מטבחיים. אז ריח הקורבנות הוא רע, שמים קטורת כנגד ריח הקורבנות. כן? אז זאת אומרת, יש פה איזשהו... אז הרב שבתאי בחפות אמר את הדברים שלו על זה. הוא אמר בעצם כל העבודה שלנו בקורבנות, מצד אחד יש בה הרבה נשמה והרבה טוב, אבל יש גם ריח רע. כי גם, אף פעם אנחנו לא מביאים את הדברים בצורה שלמה ומושלמת. אומר הקדוש ברוך הוא, תשימו קצת ריח, אני לא אשים לב. כן? כלומר, אני מקבל את זה שזה לא מושלם. עכשיו רבותיי, אם אנחנו מבינים את זה, בואו ננסה להבין את המשל. האישה שהבעל, המלך חיבב אותה יותר מדי. מה הכוונה יותר מדי? בלי בוס. בעצם מה הוא חשב? מושלמת. הוא חשב, האישה שלי היא מושלמת. ואז מה קרה לו? מיד למחרת החתונה, קיבל את השוק של החיים. הוא חשב שהיא מושלמת, ומה קורה? מתגלים כל מיני פגמים. ואז מה עושה המלך? הולך. עכשיו הוא חוזר אליה, ואז מה קורה? הוא חוזר אליה, ומה קורה? והיא שמה? ומה עושה המלך? הוא מקבל, הוא משלים את זה. כלומר, מה הוא אומר בעצם? אני יודע, מה ההבדל בין הפגישה הראשונה והשנייה? עכשיו הבנתי שאת לא מושלמת. ולמרות זאת, כלומר, בפגישה הראשונה עדיין לא היה משבר. כשזוג ככה מתחתן, אתה מחכה קודם כל לראות מתי הם יריבו. למה אתה מחכה לראות מתי הם יריבו? כל עוד שהם לא אהבו אתה מפחד. מה יהיה כשיתגלו הפגמים? אחרי שהם רבו אתה רגוע. זהו, הם כבר רבים, הם כבר יודעים, כלומר, הם כבר השלימו עם זה. בדיוק, הם כבר השלימו עם זה שמה? שזה לא מושלם. ושצריכים לעבוד, ושצריכים לחזק. אבל כל עוד שלא היה המשבר הראשון, אתה מפחד, כי אולי המשבר יהיה משבר רציני. טוטלי. וזה בדיוק מה שקורה. כל עוד, אז עכשיו מה קורה? השכנות מבינות מה קורה כשיש בו זה, מה הן מבינות? זהו, נגמר הסיפור. עכשיו, זה לתמיד. עכשיו שימו לב, מה ההבדל בין המשכן שלפני כי תישא למשכן שלאחר כי תישא? משכן שלפני כי תישא, מה קורה? איפה הם עם ישראל? נעשה ונשמע. זה עכשיו מושלם, מצוין. עכשיו מה קורה? עם ישראל חותם. מה אומרים כל אומות העולם? זהו, למה זה? תראה, למה הוא בחר בהם? למה הוא בחר בהם? כי הם מושלמים, כי הם אמרו נעשה ונשמע. כי הם מצוינים, כי הם דתיים, כי הם הכל. מה קרה? חטא העגל, נגמר. מה קורה חטא העגל?
משכן. עכשיו שימו לב, המשכן שלאחר חטא העגל, זה לא המשכן שלפני חטא העגל. זה משכן שמגיע אחרי מה? אחרי החטא. עכשיו, האם זה אותו משכן? לא. לא, זה משכן שאומר מה? זה משכן שאומר, השוכן איתם בתוך תומותיו. זה משכן שאומר, אף על פי כן ולמרות הכל, ולמרות שאני יודע איך הם, אף על פי כן אני איתם. זה לא אותו משכן. זה לא אותו משכן. זה משכן שהוא מה? משכן מה? העדות. זה משכן שמעיד על היחס המיוחד שיש בין הקדוש ברוך הוא ועם ישראל. אנחנו עברנו בעזה. באיזשהו מידה, המשכן הזה יותר טוב. למה זה עדות לקדוש ברוך הוא משלים מבחוס? מה? למה זה עדות לקדוש ברוך הוא משלים? זה מידה, זה עדות שמה, שאף על פי שאנחנו חטאנו, הקדוש ברוך הוא השלים עם החיסרון שלה. יותר שאנחנו נחטא. עכשיו, אני אסביר את זה בצורה... שימו לב, שימו לב, מה היה קורה אילו באמת לא היו חוטאים? והיה משכן. זה היה בעיה גדולה מאוד. כי אז מה היה קורה? שהם יחטאו... מהרגע שעם ישראל חוטא, כולם יגידו, טוב, תראה, נבחרתם כשהייתם מושלמים, אבל עכשיו זה לא זה. אנחנו ורוס ישראל, כי אתם חטאתם. אנחנו באמת, אנחנו המחליפים, כי אתם חטאתם, אבל מה בעצם הטענה העצומה שיש? רגע, שנייה, מה קרה אחרי חטא העגל? אחרי חטא העגל, אחרי שחטאנו, הקדוש ברוך הוא וזה בדיוק מה שמראה לך שזה קשר, מה שנקרא, באש ובמים. לא משנה מה יהיה עכשיו. כן. אפילו הם אמרו, נעשה נשמע פעם ראשונה, הקדוש ברוך הוא ידע ש50 יום לפני זה, ב50 מדרגות הרשת הטומאה וזה, כאילו, אני אגיד את זה קצת מזדח, אני אומר את זה, אבל איך הקדוש ברוך הוא נפל במלכודת כדי לחשוב שהם היו מושלמים? לא, האמת שהקדוש ברוך הוא לא נפל במלכודת, ואף אחד לא נפל במלכודת. המשל הוא בדיוק מראה לנו, המשל זה בדיוק, לכן התעכבתי על המשל. כי המשל מראה לנו מה ואמינה ומה המסקנה. אבל למה היה אמינה? לא, אמינה היא מצד האדם, היא לא מצד הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא יודע הכל. מצד האדם הייתה יכולה להיות אמינה שעדיין יש הרבה אומות שנשארו באמינה הזאת. כן? שכאילו הבחירה של עם ישראל היא תלויה במה? בשלמות שלהם. כמה שמלן שלו. וזה בדיוק העדות. זאת אומרת, זה בדיוק התוספת של המשכן שהיא כל כך משמעותית. בסדר? ברור? זה דבר אני חושב גם, חשוב להגיד את זה גם ביחסים עם הורים, עם ילדים, עם אישה. חשוב להשלים עם החסרונות. חשוב להשלים עם זה. זאת אומרת, חשוב להבין, כן, הילד שלי הוא לא מושלם, ולמרות זאת, אני אוהב אותו. אשתי היא לא מושלמת, טוב, שלי כן, אבל... זה מוקלט, זה לא... אבל האמת היא שצריכים ללמוד, שלאהוב גם, זאת אומרת, לאהוב את להסתכל על המכלול, ולמרות החסרונות שמצויים אצל כל אחד לאחד מאיתנו, כן, לא לצפות לשלמות, כאשר במיוחד שאנחנו לא... לפחות הקדוש ברוך הוא יכול לצפות, כי הוא שלם, אבל אנחנו, מה יש לנו למכור יותר ממה שאנחנו מקבלים? אז בכל אופן, אבל זה חשוב. זאת אומרת, צריך להיות שגם המשכן הפרטי שלנו, ביתנו הפרטי, יהיה בית עדות. עדות שאנחנו מקבלים ואנחנו אוהבים למרות כל הדברים הקטנים, ולא להיות נשברים זה לא מה שחשבתי לפני החתונה. או לפעמים יש ביטויים כאלה קשים שיכולים להיפלט מהפה, אבל הם מסוכנים. אם אתה מתנהג ככה, אתה לא הבן שלי. אתה מתנהג ככה, אתה לא הבן שלי. עכשיו, מה זה אומר? כאילו, אז מה ציפית, אבא? ציפית שמה? שיהיה לך בן? מושלם, הבן שלך, כן, הבן שלך. בן מושלם. זה לא ככה, אני בן אדם.
לא, למרות הכל ולמרות מה שתעשה, תמיד הבן שלי האהוב. בזכות הכל. אני מצפה, כן, שתעשה משהו יותר, מתאים לך משהו יותר טוב. אבל שלילת הקשר שהיא תלויה במעשה, זה הפך מה שכתוב. פה כתוב משכן העדות. כן. להגיד, זה אולי יותר חזק מלמרות הכל. זה כביכול בזכות החסכונות שלנו, מגיע דרך החסכונות שלנו. אני לא יודע אם זה בזכות. זה אומר שיש עבודה, לא בזכות. זה כמו שאומרים שמי שחוזר בתשובה, הקשר יותר חזק. הזדמנות שלו הופכות לזכויות, אפשר להגיד דברים כאלו. אז זאת אומרת שלפעמים גם החסכונות... אני כן, אבל יש שגם בחסכונות יש... חשובים, לא למרות. לא יודע איך להגיד את זה בדיוק, אבל הרעיון הוא שאחרי מריבה טובה אז יש פיוס טוב. כן, זאת אומרת, זה ה... כן, זה הרעיון, כן? אבל אני חושב גם מצד ההתבוננות שלנו על הדברים. זאת אומרת, להבין, כן, ולהשלים עם חוסר השלמות שיש. אם הקדוש ברוך הוא יכול להשלים עם חוסר השלמות שלנו, אז ודאי שאנחנו נתבעים להשלים עם חוסר השלמות של החבר שלי בחדר, שלא יודע מה, עושה דברים שיכולים להפריע לי, או עם אשתי, עם הילדים, עם ההורים, עם כל אחד ואחד. כן. חוסר השלמות מאפשר לנו השתלמות מתמדת. זה והתגלגלות ודמיון, סופי. נותן שלמות היא מוגבלת, זה כבר סגור. דווקא זה מחבר אותנו למועמד. לאפשרות להשתלם, נכון. עכשיו, זה מדרש אחד. מדרש אחד. עכשיו בואו נראה עוד מדרש שלי. מדרש לא קשה, אבל יסודי. יסודי. אומר המדרש בעוד דבר אחר, משכן העדות. אמר רבי שמעון בן יוחאי, בשעה שנכנס אדריאנוס לבית קודשי הקודשים, היה מתגאה שם ומחרף לאלוהים. היה נכנס לקודשי הקודשים כשנכנסו למקדש, והוא אמר, אמר רבי חייא בר אבא, אמר דוד, ריבון העולם, כך תעלה לפניך, שאילו, כלומר תחשוב על זה ריבונו של עולם, שאילו היו יכולים לקצוץ ארזים לעשות סולמות, עולים היו למעלה. דע לך, האמת היא שאם היו יכולים להביא ככה כבאית אש עם סולם גבוה לעלות לשמיים, היו עושים את זה. כמו שנאמר, כן? כן, זה בתהילים, אני לא זוכר קוראים את הפסוק הזה. יוודע, אני חושב. יוודע כמביא למעלה בסבך עץ, מה? בסבך עץ קרדומו. טוב, אלא שאינן יכולים. האמת היא שאין סולם כזה, גבוה מדי. ומניחים אותך ובאים עלינו. אז מה הם עושים? הם רבים עם האח הגדול, הם לא יכולים על האח הגדול כי הוא ג'בר, אז מה הם הולכים? מרביצים לאח הקטן. כמו שנאמר, חשבו מזימה בל יוכל. ובאים עלינו, שנאמר, אלוהים באו גויים בנחלתך. ועל מה כל אלו? על ידי שנתמשכן על ידינו. שנאמר, אלה פקודי המשכן, משכן העדות. עד כאן. אחר כך המדרש חולק על החלק הזה, אבל לא מצד הפסוק. מי היה צריך לבנות את הסולם? כאילו עם ישראל? לא. בעצם מה המדרש אומר? הוא אומר, הגויים בעצם, הם רצו להילחם בקדוש ברוך הוא. הם לא יכולים, אז מה הם עושים? אז נלחמים בנו. נלחמים בנו. אבל למה זה אומר המדרש? זה המשכן. בגלל המשכן. מה הפירוש? לא, כי הם יודעים שבזה קשור. הקשר בינינו... שימו לב, מה הדיבור המלכי של המדרש? משכן העדות, יפה, תסבירו. משכן ראשון והשכון, אבל כמובן, זה משחק מילים צריכים להבין אותו. מה? כן, כן, יש עוד מדרש, משכן העדות, פעמיים משכן, פעמיים משכון. ראשון ושני. דיברנו כבר על הנושא של משכון לגבי משכן, אתם זוכרים? ועשית את הקרשים למשכן עם משכון. הסברנו את כל הנושא שהמשכן היווה סכנה, שאנשים נתפסו למשכן במקום להתאפס לעיקר.
טוב. מי שלא היה, יש הקלטה. כן, אז עכשיו, לענייננו, מה הקשר למשכן העדות? כן. עם ישראל זה הביטוי הכי גבוה של אלוקות בעולם. אז אם אתה לא יכול להילחם באלוקות, אתה נלחם בביטוי הכי גדול שלו. כמו למשל שיש לך, נגיד, אתה רוצה למחוק מישהו מהעולם, להרוג מישהו. אתה לא יכול להרוג אותו, אז מה אתה עושה? אתה משמיד כאילו את התמונות שלו, כל הזהר שלו. כן. זה נראה בהמשך. אתה אומר משל יפה, המדרש הביא המשל הזה בהמשך. בשלב הזה, מה שאתה אומר נכון, אני רק שואל מה זה קשור למשכן ולמשכן העדות. שהוא עדות שהקדוש ברוך הוא ישראל, וזה הביטוי שלו בעולם. יפה. כלומר, שימו לב, מה הפירוש משכן העדות פה אומר המדרש? זה המשך המדרש הקודם, אבל לא בצד שסלחתי כדבריך, אלא... עשו לי משכן, שכנתי. כלומר, זה עדות של מה? זה עדות של השכינה. זה עדות שהשכינה שורה בישראל. עכשיו, מה בעצם עושים הגויים? עכשיו, אז למה הגויים באים עלינו? בגלל המשכן, כלומר, בגלל המשכן? בדיוק, כלומר, בגלל שהמשכן הוא בעצם מראה מי אנחנו. כלומר, המשכן מה זה? זה התעודת זהות של עם ישראל. מי זה עם ישראל? זה העם שהקדוש ברוך הוא שוכן בתוכו. הוא מעיד עלינו. הוא מעיד עלינו, בדיוק. הוא מעיד על הקשר שלנו עם ריבונו של עולם. ולכן הגויים באים עלינו. זה הבנה אחת. המדרש עכשיו מביא דעה חולקת. זה לא קשור באמת לפסוק, אבל אם כבר אנחנו פה, אז נעשה את זה. אמר רבי חייא בר אבא, למה עובדי כוכבים דומים? למה הם דומים? לאדם שהשונא למלך והיה מבקש לשלוט בו ולא היה יכול, מה עשה? אלך אסר אדריאטנוס שלו. כן, הכוונה היא, כמו שאמרת, זה לא תמונה, אבל הכוונה פסל שלו. אנדרטה, כן? הוא ביקש להפילו והיה מצטער מן המלך שיארגנו. אם אני אפיל, גם אם אני אפיל את זה, תשימו לב, יש מצלמות נסתרות. מה עשה? נתן את הציפורת של נחושת, כלומר לקח את חפירה והיה חופר הקודש שתחתיו. הוא הלך וחפר ככה מתחת לאנדרטה. אמר, מתוך שאני מפיל את הבסיס, אדריאטנוס נופל. ככה עובדי כוכבים באים להתגרות בקדוש ברוך הוא ואינם יכולים, והם באים ומתגרים עם ישראל. וכן דוד אמר, יקצבו מלכי הארץ ורוזים נוזלו יחד על השם המשיחו ואינם יכולים. ומה הם עושים? מתגרים בישראל. ולא רק בישראל, ביסוד של ישראל. מה כתיב על כן מוסרותיהם? לעקור אותם מן העולם. הם מתי בשביל שניהם מלא משכן. אבל המשכן יתמשכן על ידיהם. אבל לפיקודי המשכן אל תהי קורא כן, אלא המשכון. עכשיו, רק ניקח את המשל ואת הנמשל. מה במשל? מי זה המלך? מי זה המלך? קדוש ברוך הוא. יפה. מה זה אנדרטנוס? עם ישראל. עם ישראל זה בעצם התמונת ראי כביכול של המלך. מה הבסיס? המשכן. לכן הגויים באים והם נלחמים במשכן. אבל מה ההבנה שלהם? הבנה טעותית. לא, אותנו אי אפשר להפיל, אבל את המשכן, את התורה כביכול, את הבסיס שלנו, מה שמאחד בינינו, את זה אפשר ואז מה הם חשבו שמה? הם מפילים את המלך. שאם יפילו... שהמשכן ייפול. לא, הם חשבו שאם יפילו את המשכן, עם ישראל ייפול. כלומר, הם חשבו, אם נהרוס להם את מה? את המקדש, אז זהו, נגמר הם לא הבינו שזה משכן. הם לא הבינו שזה לא קשור, זה לא נכון. זאת אומרת, באמת, הקדוש ברוך הוא שוכן איתנו, לא, לתוכנו. כל הזמן. כל הזמן. לא לתוך המשכן. כל הזמן, כן? אבל הם חשבו, אם נפיל להם את המקדש, אז ייפול שבזה תלוי הקשר. בדיוק, הם חשבו שבזה תלוי. ושכנתי בתוכם, בעצם כל אחד ואחד. ושכנתי בתוכם, כל אחד ואחד. נכון, בדיוק, ולכן באמת, זה שאין לנו בית מקדש, זה לא... זה לא אומר שניתקע הקשר. טוב, בכל אופן, משכן העדות בו פירוש שני. מה זה משכן העדות? לפי המדרש הזה אמרנו שיש עדות על הקשר, המשכן הוא עדות על הקשר שבינינו לבין הקדוש ברוך. זה העדות, זה לא מה שזה לא נכון. כשיש משהו בלי עדות, זה לא אומר שזה לא קרה. כשיש משהו בלי עדות, אפילו אם העדות
הולכת. כן, זה נכון, אבל המשכן הוא מעיד על הנושא הזה, הוא מעיד על הקשר הזה. ועכשיו, ברשותכם רבותיי, ניכנס למדרש אחרון, מדרש פלא. פלא, אתם אוהבים את זה, אני יודע, גם אני. אז בואו נראה את המדרש פלא הזה. עוד ב' בואו תסתכלו בשורה 19. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה שיעשה משכן מיד ויבואו כל איש ישראל. לכמה ימים הביאו כל הנדבה? אמר רבי יוחנן לשני בקרים הביאו ויותר. כלומר הביאו לשני בקרים והיה הרבה מאוד מיותר. שנאמר במלאכה את הדיין. עכשיו, נכנס משה אצל בצלאל, ראה שהותיר מן המשכן. הוא ראה שמה? שנשאר עוד חומר. אמר לפני הקדוש ברוך הוא ריבון העולם, עשינו את מלאכת המשכן והותרנו, מה נעשה בנותר? אמר לו, לך ועשה בהם משכן לעדות. הלך משה ועשה בהם. כיוון שבא ליתן חשבון, אמר להם כך וכך יצא למשכן, וביתר עשיתי משכן לעדות. הווה אלה פקודי המשכן, משכן העדות. מה, שלושה משכנים בעצם? כן, אמרתי, זה מדרש. בטח הארון. אז הבנתם? בואו רק נגיד בשטחיות מה שכתוב, אחר כך ננסה להבין. כן? אז בעצם, משה רבנו קיבל תרומה. אז הוא עשה את המשכן. אבל הוא אמר, אבל יש עוד. אז הוא פנה לקדוש ברוך הוא, מה אני עושה? בוא תעשה משכן לעדות. מה זה משכן לעדות? לא יודע, משכן לעדות. כן? עכשיו, אז כשמשה רבנו בא ונותן את החשבון, מה הוא אומר? עשיתי משכן, ומשכן לעדות. בני ישראל? לא הבנתי. זה דברים שונים? כשהוא בא, אלה פקודי המשכן, אז משה רבנו בא ואומר, לעם ישראל, אלה פקודי המשכן, משכן העדות. יש פה גם משכן, וגם משכן העדות. זה יכול שני דברים שונים? זה לא הפשט. זה לא משכן ומשכן העדות. מה רואה את המשכן? זה קצת... רואה את המשכן, מה אתה עושה את הכסף? מה? רואה את המשכן, אתה עושה את הכסף? מה עושה משכן? עושה את הכסף. כן, מה הפירוש גם שמשה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, מה הוא עושה? מה אני עושה עם הנותר? נו, בסדר, תשים את זה בכסף. המשכן משתו הוא להעיד, שעם ישראל יעיד על קיומו של הקדוש ברוך הוא. עכשיו תוציאו מהכוח על הפועל, תיקח את כל מה שנשאר ותתחילו להעיד, תתחילו להפעיל את המשכן. אז אחי, אז זה העדות. מה זה המשכן? עכשיו, לפני שאני זה, אני רוצה להבהיר לכם משהו עם כל זה, חשוב להבהיר את זה. המדרש הזה יש לו מקבילות, בתנחומא ובעוד מקומות, ובילקוט שמעוני. עכשיו, בשאר המקומות כתוב, עשה משכן לדיברות. כלומר, המדרש פה מבין שהמילה עדות פירושו ארון העדות. עכשיו כמובן, לפי המדרשים השניים, שזה בפשטות זה אותו מדרש, זה בעצם עוד יותר מחרים את השאלה. ולכאורה לארון הוא גם נמצא במשכן, אז מה הפירוש שתעשה משכן לארון? ומה זה נותר? מה זה נותר הזה? מה הפירוש נותר? קודש וקודש וקודש עם קודש למשכן אחד, ומשכן העדות זה הקודש הקודשים. אז זאת אומרת, הוא עושה את זה בשני פעמים. אחרי שהוא סיים את המשכן, חוץ מזה, אני רוצה להזכיר לך שהארון זה הכלי הראשון שמוזכר בפרשת תרומה. אז ברור שהארון היה במשכן. בית לארון, קודש הקודשים, בנוסף לקודש. אבל זה בתכנון המקורי. בתוך המשכן יש עוד משכן, כאילו... יש כאלה שרצו להסביר כמוך, שעשו בתוך המשכן עוד איזשהו אוהל. מה... איפה זה מוזכר בפשט? בשום ציור של זה לא רואה. בשום ציור, כן, זה לא נכון. גם לי, הגן אמת שלי, את זה היא לא סיפרה לי. אין איזה שתי ארונות? המשכן לבד. מה? אין איזה שתי ארונות? מה? אין דעה זה שתי ארונות? ודאי שהיו שתי ארונות. כאילו, יש שיטות שהיו שתי ארונות, זה ודאי. יש שיטות שהיו שתי ארונות. ארון שבתוך הברית, וארון שהוציא איתם למלחמה. אבל זה לא ארון העדות השני. הארון שעם הלוחות, לוחות העדות, הוא נמצא... איפה הוא נמצא? כשהם היו
פותרים איפה נמצא הארון השני. מה? משכן? יש שיטות שהיה ארון שני, זה לא... איפה הוא היה, לשיטות הזה? אני לא יודע. איפה הוא נמצא? לא יודע. איפה המשכן או לא? לא יודע. אולי השיטות הזה לא עוד משכן. זה לא שבאמת. שמה? לא שבאמת עשו עוד משכן. מה, באמת? לא, אז אני אומר כאילו, כנראה שיש משהו אחר שרוצים להגיד. או, כנראה שרוצים להגיד לנו משהו אחר. יפה מאוד. טוב מאוד. טוב. רבותיי, מה עושים כשיש לנו בעיה כזאת? אולי זה בית מדרש, לך תבנה בית מדרש. יפה מאוד, יש מפרשים ככה, אבל זה לא פשט. אני מסכים איתך, יש שמפרשים ככה, אבל לכאורה זה לא פשט. אגיד לך למה זה לא פשט. קודם כל, לפני שאני מכנס לנושא המדרש, מה אני צריך לשאול את עצמי? מה הקשר בפסוק? מה הקשר לפסוק? אחר כך מה אני צריך להגיד? מה הפשט של הפסוק? ואחר כך מה לשאול? מה היה קשה למדרש בפשט? תמיד אני צריך לעשות את זה. פעמיים כתוב משכן. לא. כתוב משכן, משכן העדות. עכשיו, מה הפשט? משכן זה המשכן. כן. משכן העדות זה הבניין הזה שאתה תבנה בחוץ ללמד את עם ישראל. מה זה? משכן העדות השפוקה. אני קורא לך את הפסוק. משכן העדות השפוקה, זה אומר שזה אותו משכן. אלה פיקודי המשכן, המשכן. משכן העדות. לא כתוב ומשכן העדות. כן, השפוקה, זה אומר שפיקודי המשכן אותו משכן. פשט הפסוק. דיברנו כבר על פשט הפסוק. מה הוא פשט הפסוק? אחד זה כאילו זה אותו מבנה, רק זה רעיון. יפה, כלומר המטרה שלו. מהו המשכן? משכן העדות. כלומר, תסבירו לי עכשיו מה הפירוש הפסוק בפשט. אבל מה פשט? מה זה העדות? עד עכשיו הקדוש ברוך הוא אמר... צודק, אבל מה זה עדות? לפי הבנה זו, מה זה עדות? לפי הבנה זו, העדות זה הארון. כלומר, מה זה המשכן? בית משלב. בית לארון. זה פשט הפסוק. אם תסתכלו ברב הירש למשל, הוא עושה מזה דרשה עצומה. מה זה המשכן? מה זה השראת שכינה? מה זה? תורה, תורה ועוד תורה. כי מה זה המשכן? משכן העדות. הבית, מה זה? אבל בית לארון, זה המשכן. אז זה המקור, זה לא... זה הפשט. בסדר, אבל זה לא מה שנשאר עודף, אז עושים את זה דרך אגב. שנייה, או! יפה מאוד. קודם כל זה הפשט. מה הקושי בפסוק? אם זה קרה לא צריך פעמים. למה פעמים? יש פיקודי משכן העדות. אני בינתיים נשאר ברובד של הפשט, כי אני רוצה לנסות להבין מה המדרש רוצה לומר. אז קודם כל, הפשט, אם אנחנו מבינים שהעדות, הכוונה התורה, שזה לכאורה הפשט הכי מתבקש, מאחר שהתורה קראה לארון, ארון העדות, אז מה זה משכן העדות? הכוונה משכן לארון העדות, זה הכוונה. אם כן, המשכן הוא משכן של מה? של התורה. מצוין. מה הרב הפסוק? לא צריך שתי מילים משכן, אפשר להגיד, אלה פקודים משכן העדות. לא, אבל עד עכשיו דיברנו על משכן, לכן צריך להגדיר את זה שהמשכן זה משכן העדות. לא, התורה היא תורת העדות, זה בסדר, ארון הוא ארון העדות. התורה היא העדות. רגע, זה אמור להיות בית. התורה היא העדות של הקדוש ברוך הוא ביני לבין, זה הקשר. מה שמוזר זה, רגע, זה אמור להיות בית לארון או בית לשם? זה לא אותו דבר. הבית לארון הוא בית לשם, בפשוט. אתה מתחיל לשאול שאלה, נו. אולי צריך לכתוב אלה פיקודי משכן ארון העדות? אבל שוב, עד עכשיו... אנחנו מבינים שעדות זה ארון. לא, עד עכשיו לא הסברנו את זה, אמרנו אלה פיקודי... עד עכשיו קראנו לזה משכן. עכשיו, בתורה אומרת משכן העדות. כן, משכן ארון העדות. לכן צריך לשדרג את ההדרגה פשוט. כלומר, הרחוב שהיה פעם נקרא הרחוב של, לא יודע איזה משפחה, מהיום יקרא רחוב... לא, ביישוב, זה קלאסי, כן, מה, אפיקי מים, יפה, כן, אז יפה. פעם היו קוראים לרחובות פה, לא היה שמות. אז היית שואל איזה רחוב? הרחוב של משפחה פלונית, ככה זה היום. אחר כך זה השתדרג, יש שמות לרחובות. עכשיו, הזקנים עדיין לא זוכרים את השמות של הרחובות, עדיין לפי השישה ישנה. כן. יש הבדל בין משכן העדות, ארון עדות, זה משכן לא, זה משכן העדות. המשכן של העדות. כמו הבית של
משכן זה לא, תעזוב את המדרש, פשט. משכן זה איפה ששומעים. מה קשה מפשט? רבותיי, תתעוררו, מה קשה מפשט? יש קושיה אדירה, אדירה! איפה עם ישראל? למה אהרון צריך בית? מה זה, אהרון לבד מעיד? לא רואים שהוא שם יש עוד דברים. יותר פשט, יותר פשט. למה כשאמרו לעשות את הארון? יש קושיה עצום. אי אפשר שלא לראות אותה. על המדרש? טוב, לעזור לכם? לא. פוקד השני הכי... רבותיי, רק רמז. איזה פרשייה אנחנו נמצאים? מישהו אמר משהו חשוב פה. סוף, אחרונה, נו. סוף פרשייה. סוף ספר שמות. זה היה צריך להיות בהתחלה. או, יפה! זה הגדרת המקום. אז למה ההגדרה לא מופיעה? בהתחלה. תגיד, אלה כן ויקחו לי תחומה ועשו לי משכן לארון. לארון העדות. כלומר, אם המטרה של המשכן זה להיות משכן התורה, אז למה מחכים פתאום? בסוף. למה לחכות בסוף? למה לא להגיד את זה בהתחלה? זה כאילו אתה בונה בניין שלם ובסוף תגיד פה הוקמה ישיבה. מה זה פה הוקמה ישיבה? לא ידעת את זה מראש? פה תוקם ישיבה. מהרגע שאתה בונה את הבניינים כולם מבינים שהבניינים הם בניינים של ישיבה. לא אתה בונה הכל ובסוף תגיד טוב, פה הוקמה ישיבה. מה? אתם מבינים מה הקושי עצום בפשט? טוב, מה אומר המדרש? עכשיו נדעים את המדרש. כל התכלית של מה שהוקע הוא בשביל מה המדרש אומר? עכשיו בוא ניקח את המדרש. מה יש לנו פה? התעסקת עם הרבה זהב, התעסקת עם הרבה כסף וזה, חשבת שזה מה שחשוב, זה מה שזה. בסוף הוא אומר לך לא, המשכן, המטרה שלו זה לא לזה, אין לזה. שחשב את זה? משכן זה לעדות. מה שנשאר זה בעצם מה שהעם נעשה. זה רק מחזק את הקושיה. זה אומר הציווי. שימו לב, בוא ניקח את הסיפור של המדרש. המדרש אומר לנו, משה רבנו אמר, תראה נשאר לי כסף, מה אומרים לו? תעשה משכן לעדות, תעשה עוד אחד. מה המדרש רוצה לומר בעצם? שכביכול הם חשבו שהמשכן הראשון לא יהיה לעדות. לא עשית את זה נכון. שהארון לא יהיה אמור להיות. יפה, כלומר, מה בעצם המדרש? כשהוא מספר את הסיפור הזה, הוא בדיוק שואל את השאלה שאני אמרתי הרגע. הוא בעצם, מה הוא אומר המדרש? זה נראה כאילו מה? כאילו, כן, כאילו, עכשיו אנחנו משנים כיוון. כאילו, זה נראה כאילו, הסיפור הזה הוא מיותר. נזכרתי. כן, נזכרתי. כאילו, משה רבנו בנה הכל, ואז הוא אומר, רגע, נשאר לי כסף, מה אני עושה? כאילו, ומה היה אם הוא לא נשאר לו כסף? אז לא היה נשאר משכן. כלומר, מה המדרש בעצם, כשהוא מספר את הסיפור, מה בעצם הוא שואל? זה הדרך אגב. רגע, שנייה, מה? זה הדרך אגב? מה זה הסיפור הזה? מה זה הסיפור הזה? אולי... עכשיו, ברור? טוב. המדרש לומד פשט? עכשיו, יסודי רק. עכשיו, אז מה באמת הפשט? מה עולה מפה? מה עולה מפה? אומר המדרש בעצם, יש פה... מה באמת התשובה של המדרש? מה שעשה היה פה משכן, היה פה מבנה. מה באמת? אז מה משה רבנו אומר? באמת יש... שניים. שניים? פוקד השני הכי חולה. שניים או שניים? יש אחד או שניים? שניים, אבל רק אחד נשאר. מההצעה של המבנה, זה לא מה שאומר. הנשמה שלו, חשבתי על משהו לגבי, למה זה לא מוסר בתחומה? בתחומה כתוב מטרה, כתוב ועשו לי מקדש ושחטתי לתורה. המטרה של המקדש שזה מאפשר או מעיד על זה שהקדוש ברוך הוא בתוכנו. אבל זה היה לפני עגל הזהב. אז לפני עגל הזהב, המשכן המטרה... גם ביקר זה ככה. אל תתלה את זה בגל הזהב. אני מסכים עם הכיוון שלך, אבל אל תתלה את זה בגל הזהב. אבל אני חושב שפה, בפקודה, זה לא רק גילוי המטרה, זה שינוי המטרה גם. המטרה לא הייתה... שינוי? זה לא המדרש אומר שינוי. המדרש אומר, הוא מדבר על מה? כאילו, הכפל המטרה כאילו. על תוספת. יפה, שימו לב. כלומר, מה המדרש אומר? האמת יש שניים, באמת יש שניים. זה אותו מבנה, אבל יש שניים. שתי מטרות. מה יש שניים? יש משכן, ויש משכן העדות. ואחד הוא עיקר, והשני הוא תוספת. מהו העיקר? משכן.
תוספת, משכן העדות. עכשיו, מה הפשט? איך זה עונה לפשט? תשובה מאוד פשוטה. מה באמת הפשט שמשכן העדות מופיע רק בפרשת פקודי? אחרי זה נגמר אחרי שאנחנו הגענו למטרה הראשונה, אנחנו מדברים... זה לא יכול להיות. כמו שאמרתי, לא אומרים פה הוקמה ישיבה, זה לא עובד. זה התוספת, זו תוספת, אז זה בא אחרי שהושלם הבסיס. מה זה מראה לנו? אתה בוא נהיה, אתה יודע שזה ישיבה, מה זה מראה לנו על המשכן? שימו לב, לכאורה משמע מהמדרש שהתוספת היא לא עוקרת את הבסיס, זה תוספת כאילו מקרית, כי יש נותר, זה מקרי. המשכן עצמו הוא חייב בפני, כלומר הוא משהו בפני עצמו, גם אם אין בו את ארון העדות, הוא משכן. יפה. ויש פה גם ארון העדות. יפה. עכשיו, מה ההוכחה לדבר הזה? ונועדתי לך שמה? יפה, אבל מה ההוכחה לדבר הזה? שזה לא מוזכר קודם. מקדש שני. יפה, בית מקדש שני. הרי בבית מקדש שני אין ארון. אין ארון. אז זה לא יכול להיות משכן העדות, כי אין ארון. עכשיו, מה זה מראה לנו על המשכן? מה זה מראה לנו על המשכן? שהוא הכרחי ולא תלוי. כלומר, הוא הכרחי ולא תלוי. כלומר, שימו לב, מה היינו יכולים באמת לחשוב שמה? זה לא היה ארון. תלוי בעדות. תלוי בארון, כאילו. כלומר, שמה? אם לא היה ארון, לא היה משכן. המטרה שלנו לא היה שכינה. שכלומר, יפה, שאין השראת שכינה כלל בישראל בלי תורה. אבל שימו לב, איך התורה מתארת את זה? לא. אנחנו מדברים 3 פרשות על משכן בלי לדבר על תורה. התורה מישראל קודם כל, בלי קשר. הקדוש ברוך הוא שוכן איתם אפילו בתוך טומאותם. בסוף אומרים לנו, אבל דע לך, האמת היא שיש מה? יש עוד קומה. יש עוד קומה במשכן. יש משכן ויש גם כן משכן העדות. כלומר, יש אפשרות של קומה נוספת. אז כמו זה לא בסיס. מה? זה לא הבסיס. ומה הקומה הנוספת? משכן העדות. שימו לב. שימו לב. האמת, לא. זה בדיוק. זה חשוב באמת. מה? תורה זה לא הבסיס? ידעתי שתקשו את זה, וזה באמת הדבר, אני חושב, פה המאוד מחודש במדרש הזה, אבל בפשטות זה פשט הפסוקים. זאת אומרת, אתה קורא את הרצף של התורה. זה נכון שהארון הוא הכלי הראשון שמופיע בכלים, אבל המשכן הוא משכן. זאת אומרת, המשכן זה, איך קוראים לזה? ושכנתי בתוכם, בלי תלות. בלי תנאים. זה תשובה לנצרות. מה? זה באמת מתחבר למה שראינו לפני עם הבשמים, כן? זה הניצוץ באנשים חילוניים שהם לא עושים... זה נכון, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא שוכן בעם ישראל, אז שוכן איתם בתוך טומאותיו, אנחנו הולכים לגלות, הקדוש ברוך הוא איתנו, תמיד הוא איתנו. תמיד אנחנו שואלים על התורה. מה? זה לא קשור. עכשיו... תמיד מקשרים את זה ביחד. התורה היא זאת... תראה מה? אני מסכים איתך, אבל בפסוק כתוב לא ככה. אז עכשיו... שנייה, רגע. אבל תראה את הרמה של בית ראשון. אני מסכים, רבותיי. ברור שיש פה רמות, ברור שיש פה דרגות, וברור שבית שני שאין בו ארון, הוא לא משתווה לבית ראשון ולמשכן. ברור. אבל יש אפשרות להבין, והיא האפשרות שבעצם המדרש שולל, לומר שאין משכן אלא אם הוא משכן העדות. כלומר, שאין השראת שכינה אלא על ידי תורה. כמה שמנן שלא. ודאי שהקומה הנוספת על ידי התורה היא קומה חשובה, יסודית. היא בבחינת משכן שני. לא הבסיס. אבל יש גם משכן בלי שהיא משכן העדות. זה דברים, אתה אומר, מחודשים. אני רוצה שתסביר לי את המדרש בפשט אחרת. עכשיו, כמובן, רבותיי, אנחנו ודאי צריכים להסביר את זה. ודאי, כן, ודאי שאנחנו צריכים לשמור את התורה הקדושה. וודאי שהגילוי האלוקי באומה הוא תלוי עד כמה עם ישראל שומרת התורה. ואין ומזור אלא בתורתה. אבל כשחכמים אומרים לנו
כן? בנים משחיתים. בנים, אף על פי שמשחיתים. השוכן אותם בתוך טומאותם. מה המשמעות של הדברים? המשמעות של הדברים היא שבעצם הקשר והנוכחות האלוקית בעם ישראל היא תמידית. לא משנה מה המצב. וכמובן, אבל זה קומה א', נכון. ודאי שיש קומה ב'. אני חושב שזה בדיוק מה שהמדרש אומר לנו פה. גם המשכן בתיאור המטרה שלו, המשכן מה עניינו? מה עניינו של המשכן? השראת שכינה, זה המטרה. בסדר? עכשיו, השראת שכינה, יש קומה שהוא לא משכן העדות. יש קומה שהיא משכן העדות. איך התורה סיפרה לנו את זה? איך היא עשתה התורה את זה כדי להעביר לנו את שתי הקומות הנפרדות? אבל זה בסוף. בדיוק. 3 פרשות דיברה על המשכן, פתאום פרשת פקודי, אלה פקודי המשכן, משכן העדות. פה המדרש קופץ ואומר, רגע, שנייה, זה שכחנו? מה זה? זה מותרות? לא, כי זה לא סיבה, זה מותרות. אומר המשכן היו 2, אומר המדרש היו 2. אני חושב שזה בדיוק מה שהמדרש רוצה להעביר בדבר הזה. כמובן, מה זה אומר לנו? איך זה לא מביא ביטוי במדרש? אבל לא הבנתי. המדרש אומר לך... מה זה קשור לנותר? מה? הנותר זה בעצם הדרך של המדרש להגיד לך, לשאול את השאלה ששאלנו. כאילו, זה נותר, כאילו... מה, כמעט שכחת את זה. מה זה נותר? זה נותר, זה כאילו... הפרשה הזאת היא מאוד חשובה. לא, פרשת פיקודי אחרי 3 פרשיות של משכן. 3 פרשיות... כן, 3 פרשת בנית המשכן שלם. הרי אנחנו מדברים פה אחרי שהמשכן נבנה. אחרי שהמשכן נבנה אתה מתחיל לשאול על משכן העדות, זה כמו הישיבה בנויה לגמרי, ואתה אומר פה הוא כמו ישיבה. מה קרה? קיבלת עוד תרומה? זאת אומרת, זה בדיוק מה, זה מה שהמדרש רוצה לומר. זה נותר? מה הסיפור פה? אבל הקשר בין העם לקדוש ברוך הוא יהיה ברמה יותר גבוהה כשיש תורה? ברור, ברור. זה כאילו משכן... הוא יאהב אותם יותר? זה כאילו משכן שני. זה משכן שני. זה כאילו עוד השראת שכינה. מאיזו בחינה? מבחינת אהבת השם לעם? לא מבחינת זאת. מבחינת הגילוי של השכינה. הגילוי של השכינה וההשגחה. ההשגחה היא לא אותו דבר אם זה יהיה כשזה בתורה עם תורה? כן. כל הזמן יש זרם, השאלה הייתה איזה עוצמה יש. הרי מה העונש? מה העונש של הגלות? כן? והסתרתי פניי מהם והיה לאכול. כלומר, הסתרתי זה אומר שהוא קיים, זה אומר רק שהוא מוסתר, כן? בעוד שיש קיום, אז זה גלות. כן? זה גלות. בסדר? עכשיו, הדבר הזה הוא מאוד יסודי לגבי היחס שלנו לכלל האומה. ובייחוד למי שאינו מקיים עדיין תורה ומצוות. להבין שבכל יהודי באמת, הקדוש ברוך הוא שוכן. נכון שיש דרגות של גילוי, נכון שיש דרגות של השראת שכינה, אבל בסופו של דבר יש קומה בסיסית הקיימת אצל כל אחד ואחד. ואיך צריך להתייחס לאדם שלא רוצה שיהיה משכן העדות? מה? איך מתייחסים לאדם שלא רוצה שיהיה משכן? שיהיה רק משכן, לא משכן העדות. אז בזה צריך לדון כמובן לפי יש כללים הלכתיים, תינוק שנשבע, יש להכעיס, יש אפיקורוס, יש מין, יש הרבה דרכים, אבל באופן כללי, אנחנו לא מדברים עכשיו על בן אדם ספציפי, באופן כללי היחס שלנו, זה, אני חושב שזה, המדרש פה מעמיד אותנו על היחס הדו-קומתי הזה, כן? ולא ללכת רק על הקומה השנייה. יש גם קומה ראשונה. טוב. אני חושב שזה, כמו שאמרתי, שימו לב, האמת היא, המדרש פה, הסיפור של המדרש, הוא בעצם שואל שאלה עצומה בפשט, והוא עונה, אני חושב, תשובה חשובה ויסודית. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנן בן שומר, אתה תוכל לעשות נפתח בהם כמו שנאמר, ענק חפץ למקסימום דין תורה ויאדיר.